הזה. חכו לזה, לא. הסתבכתם, אה? ראיתי בתגובות שהסתבכתם. בואו אני אעשה לכם קצת סדר, נדבר קצת על הנוטריה, נדבר קצת על הלוטרה, וקצת על מה שביניהם. אז רגע לפני שאנחנו מתחילים, בואו קודם נדבר על איך אנחנו מבדילים ביניהם. ואני רוצה להקדים ולאמור, להגיד לכם שרוב הסיכויים שאם אתם מטיילים באגמון החולה, באזור הירקון, באזור הירדן בעיקר, או בכלל רוב מקורות המים כבר, סביר להניח שאתם תראו נוטריה ולא לוטרה. מהסיבה הפשוטה, הלוטרות זה בעל חיים סופר ביישן, אפילו לרשות הטבע והגנים ולחברה להגנת הטבע קשה לעקוב אחר. ולצערי בשנים האחרונות ומשנה לשנה האוכלוסייה של הלוטרות מצטמצמת ומצטמצמת. אחת הסיבות לזה, מעבר לזה שהשטחי מחייה שלה מצטמצמים, זה בעצם הנוטריות, שהן בכלל לא ביישניות. ולחלק מכם שיצא לטייל בירדן, אתם אולי תקומו גם בבוקר או קמתם בבוקר וראיתם את היצור הזה בא ומפרק לכם את השקיות של הזבל. תשמרו על הזבל גבוה, כן? מטעמי בריאות, הנוטריות בעצם הם משפחת היונקים וסדרת המחרסמים, מה שנקרא ביגס מחרסם. וגם ממש קל לזהות את זה עם השיניים האלה שרואים אותם מרחוק, זה אחד הסימני זיהוי שקל לזהות בינם לבין הלוטריות. הנוטריות למעשה הם מין פולש, כן מין פולש, הם לא בעל חיים ישראלי. איפשהו בשנות ה-50 בישראל גידלו את הנוטריות באזור הצפון למטרות פרווה, היו פשוט מכלאות גדולות, היו מרבים אותם שם, ותודה לאל זה כבר לא קיים אצלנו בארץ לפחות. אבל כמו תמיד, כשאנחנו מחרבנים על הטבע, הוא מחרבן עלינו בחזרה. הבעיה היא שהגשם של החרה הזה יורד על כל הבעלי חיים יותר מאשר עלינו. בעצם מה שקרה, הנוטריות הבריזו להם מתוך הבתי גידול האלה, התפשטו בטירוף ותפסו כמעט את כל הנישות האקולוגיות של הלוטרות. אנחנו מדברים על יצור לא קטן שמגיע כמעט לגודל של חתול, אוכל כמעט הכל בלי בעיה ומתרבה בכמויות הרבה יותר גבוהות מהלוטרות. לעומת זאת, לצערי, הלוטרות הם בעלי חיים מאוד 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 פחדנים וקנאים לפרטיות שלהם. אפילו רשות הטבע והגנים והחברה להגנת הטבע מתקשים לעקוב אחריהם. אם תסתכלו טוב, אתם תצליחו לראות הבדל לא קטן בין הלוטרה לבין הנוטריה. אם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה בעצם שהעיניים של הלוטרה מאוד שונות מהעיניים של הנוטריה. השם דומה, בעל חיים אחר. כמו שאמרתי מקודם, לנוטריה יש שיניים שבולטות שקל מאוד לזהות, וללוטרה בעצם יש ראש הרבה יותר עגול, העיניים קצת יותר קרובות אחת לשנייה ויותר למעלה מאשר אצל הנוטריה. כמו שאמרתי מקודם, anyway, אם אתם רואים איזשהו יצור כזה בטבע, רוב הסיכויים שזה יהיה נוטריה. אם אתם חושבים שהצלחתם לזהות ולראות לוטרה, צלמו לי את זה, שלחו לי, תתייגו אותי, בא לי לראות את זה. מקווה שעשיתי לכם קצת סדר בין הלוטרה לבין הנוטריה. תמשיכו לעקוב אחרי לעוד תוכן מעניין על כל מיני בעלי חיים שאולי אפילו לא ידעתם שהם קיימים.